אנחנו בעזרת השם השבת נקרא את מה שיעקב מגלה כשהוא מגיע למקום המקדש ואומר, אכן יש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. ויש שואלים, שאלה גדולה, מה זה יש השם במקום הזה ובשאר המקומות, מה אין? הרי אנחנו אומרים, קדוש, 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 השם צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. ובארמית אומרים, לת אתר פנוי מיני. אז מה זה אכן יש השם במקום הזה? מה, כפה יש? אלא, את הדברים האלה ביאר יחזקאל, שאנחנו אומרים את זה בכל קדושה. אחרי שאנחנו אומרים קדוש, קדוש, מלוא כל הארץ כבודו, אנחנו אומרים, ברוך כבוד השם, ממקומו. אז אם נשים לב בפרשה, המילה מקום מופיעה בפסוק השני שלוש פעמים. ויפגע במקום, ויקח מאבני המקום, וישכב במקום ההוא. וגם בהמשך כתוב, אכן יש השם במקום הזה. מה נורא המקום הזה? וכן על זה הדרך, ויקרא את שם המקום ההוא בית אל. יש דבר שנקרא מקום. במקום זה בית המקדש. נכון, לית אתר פנוי מיני, אבל הברכה של השם מגיעה רק מפה. אומר את זה יחזקאל לעם ישראל לפני חורבן הבית, אומר, תיזהרו, אם יחרב את המקדש, הברכה תחסם. כי משם המקום, משם הברכה, כי כאן כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לו, במקום הזה הוא אומר לו, ונברכו בך כל משפחות האדמה ובזרעיך. זה המקום של הברכה. אז לכן יחזקאל אומר לעם ישראל, תיזהרו, אתם לא רוצים לחסום את הצינור של השפע של הברכה. מכאן נבין שאנחנו מתפללים לבית המקדש, זה ברכה לכל העולם. וזה מה שיחזקאל אומר, ברוך כבוד השם, ממקומו, מהמקום הזה מגיעה הברכה. נכון מלוא כל הארץ כבודו. אבל הברכה היא מפה, ולכן זה מקום שאנחנו צריכים להשתדל בכל כוחנו שיבנה יהי רצון במהרה בימינו אמן.